אני שמח לכך שהגיעו פה קבוצות, קבוצה מבת ים, יש את הקבוצה של ירושלים, וההתנהלות הזאת שטדי והאחרים מלווים פה את הפרויקט הזה שנקרא פטנק. הפרויקט הזה, כשאני גיליתי אותו לראשונה לפני יותר מ10 שנים, במסגרת הפעילות של הג'וינט, אז בכל מקום שהלכתי, ניסיתי לפתח את זה, לא כל מקום זה הצליח, אבל פה זה הצליח מאוד. הפעילות הזאת, הג'וינט מלווה אותה במסגרת החבל המתנסים, ואנחנו פה בזמנו לקחנו את זה בית הלוחם כפרויקט, והצלחנו להביא את זה לפה, ואני שמח שאנשים משתתפים בפעילות הזאת באופן מאוד רציני, לוקחים את העניין הזה כספורט אמיתי, ונהנים ממה שהם עושים. ואם ראיתי פה אנשים מזיעים במהלך המשחק, זאת אומרת שהיה מאמץ לא קטן. היה מאמץ לא קטן כדי להצליח פה. אז באמת, קודם כל, תודה רבה לטדי שריקי. כן. היחיד שהגיע מאשדוד, אני מקווה. וטדי, אני הבנתי שהוא מאמן שני הקבוצות, אז ככה שאני מקווה שזה היה הוגן, כל התחרות פה. בת ים הם שילמו שוחד. כן, זה בטוח. יש לנו ראש עיר שיש לו מאפיה. לכם יש ראש עיר, לנו יהיה ראש עיר כזה גם. יש להם ראשי ערים, זה בסדר. ראשי ערים, אתה יודע מה אומרים על ראשי ערים? או שהם לפני חקירה או בחקירה, אחרי חקירה. ככה זה ראש עיר. אז אני רוצה להודות לחברי קבוצת בית הלוחם ירושלים על ההשתתפות. אני רוצה להודיע תודות. אני רוצה להודות לחברים הבת ימים שלנו, ואני מכיר היטב את המרכז יום בבת ים, שגם הם פעילים בתחום הזה, אני יודע, ומלווים את הפעילות שזאת נעשית ברחבי הארץ. וזהו, ואני שמח לכך שבאווירה הספורטיבית הזאת ניצחו במקרה בת ים, מקום שני ירושלים, מקום שלישי שוב פעם בת ים, אבל הבנתי שזה היה... פעם הקודמת הם הראשונים ניצחו. על חודה של נקודה בקטע הזה. אז יופי. אז בוא טדי, בוא נתחיל את הטקס. מקום ראשון. נתחיל ממקום שלישי. הזוכים יגיעו לכאן. מי זכה במקום שלישי? בת ים. בבקשה. בוא, אלבר. יש לנו פה אלבר, בחור. שחקן בצרפת, והוא בא עולה חדש פה בבת ים. כמה שנים בארץ? שנה. העתיד שלו מבטיח בארץ. ויש לנו שחקנית פה, פנינה. שהיא פנינה. האלופה, המתקרבת, התותחית. ואת אלברט השני כמובן. כל הכבוד. נראה לי, כדי להצליח בפטנק צריך שהשם שלך יהיה אלבר. או ז'ורג', יש לנו גם ז'ורג'. יש לך ז'ורג', אין לכם פייר? בדרך הוא עושה עלייה. טוב, מקום שני, קבוצה מפתיעה שניצחה בחצי גמר את מיכאל ואשר ברדוגו, שחקנים טובים. אלי לוי וצמח וברוך. יש לכם מגן. צמח נראה לי נסע, אבל בכיף. כל הכבוד לכם. שחקנים מפתיעים. איפה צמח? הנה, צלמו. במקום הראשון. ובמקום הראשון, בת ים, שרלי, הטרור, המעיף. שרלי מראשון, מועדון בראשון, מההתאחדות, שחקן התאחדות. שחקן שזכה בהרבה גביעים בצרפת ובארץ. הוא שחקן חיזוק פה, משה מיפו, שעבר לבת ים. יש לנו את התותח, האלוף. המתקרב התותח. שלום. בראבו למקום ראשון. תצלם מיום. אני מקדיש לכם את זה, ואתה תקדיש להם את הגביע. יאללה. ומקום ראשון להניף. לשמיים, שרלי. בראבו. כל הכבוד. בת ים. אני רוצה רק לציין, אתמול הייתי במשחק טניס, כיסאות גלגלים. זה התקיים פה במגרשים במלחה, או בקטמון, מה שנקרא הקטמונים, ליד טדי. ושחקן בית הלוחם ירושלים, אמיר לוי, לקח מקום ראשון מדליית זהב בזוגות, באליפות המכבייה.
ובאמת הייתה לי זכות להעניק לו את מדליית הזהב בתחרות הזאת, ממש זה היה מאוד מרגש שחבר בית הלוחם יחד עם חבר, עם יהודי בשם אדם קלרמן שהוא 20 בעולם על כיסאות גלגלים שבא להתחרות פה, לקחו ביחד את אליפות הזוגות מול זוג מקנדה. היה משחק לא קל, לא פשוט, וניצחו אותם 2-0. יופי, אז הבית הזה פועל. זהו, כן, מילה אחרונה. תודה רבה לכם, אני מקווה שנהנתם, ואתם מוזמנים להגיע בהמשך עוד פעם. רגע, לא לעזור חבר'ה. יעקב, קודם כל, תודה רבה, מיכאל, לך ולכל החבר'ה. באמת, יש לנו כבר 1.5 שנה חברות, ובאמת התחברנו מאוד. פשוט כיף. הייתם אצלנו, היינו אצלכם, חזרנו, והרבה תודות על הקבלת פנים היפה פה. באמת, ומקווה שהידידות הזאת תימשך. קפה, עוגה. ואני לא סתם אמרתי, חבר'ה, הכובעים האלו, אני קישבתי, בגלל זה לא ניצחתם מקום ראשון. מה שקיבלתם ממני. קודם כל אני רוצה להתחיל עם החבר'ה מבת ים. אני מודה לכם שהגעתם היום. אני ויעקב כבר הפכנו להיות חברים די טובים, והוא כבר מדבר איתי היום כבר על הצטרפות לאיזה טיול לגרוזיה ורומניה, שאולי נצליח לעשות את זה, סליחה, רומניה ארמניה וגורגיה בסוכות. אני מקווה מאוד שנצליח להוציא את הטיול המשותף הזה, מה שכמובן יחזק את הקשר בין חברי בית הלוחם למועדון בת ים. אני מוכרח להגיד שאתם התקדמתם יפה מאוד. עובדה היא שהיום זכיתם במקום הראשון וגם במקום השלישי. אני מקווה שנצליח לעשות עוד כמה טורנירים יפים כמו שהיו לנו עד היום. אני זוכר שאחד המשחקים הכי יפים שהיו לי בחיים מאז שאני משחק פטנג, זה היה כשהגעתי למגרשים שלכם ליד חוף הים. זה היה אחד המקומות שנהנינו מהם מאוד מאוד מאוד, ואני מקווה שבמשחק הבא נשחק שם שוב. עוד פעם, תודה רבה לכם וכל הכבוד. תודה לטדי. תודה לטדי. יש אפשרות. סליחה, שכחתי את טדי, כמובן אני מאוד מודה לטדי שמאמן את שתי הקבוצות. הוא עושה את זה יפה, ובעצם הוא תרם הרבה לזה שאנחנו נתקרב ונהיה כקבוצות שמשחקות אחת נגד השנייה, ולא